דיברת על 85%, אני ידעתי שהם פופולריים, החמאס ביהודה ושומרון הערבית, אבל לא ידעתי שזה עומד על 85%. ואני שואל את עצמי שוב, אני שואל, עשרות שנים שואל את עצמי שאלה על הטמבליות, איך הם מוציאים מתוכם מנהיגויות כל כך מזעזעות, עם אפס הישגים. אבל תסביר לי, המצב של הערבים ביהודה ושומרון טוב אישית, טוב לאין ארוך ולאין שיעור ממצב ערביי עזה, מבחינת רמת החיים שלהם. חופש יחסי נאמר, חלקם במסות גדולות עובדים בישראל, גם משם עובדים היום, אבל בכל זאת. ועדיין החמאס, הם רוצים שלטון של החמאס, הם רוצים להיות כמו בעזה. תסביר לי את הטמטום הזה. זה לא טמטום, אני אנסה להסביר אותו, כי תוך כדי המשא ומתן פלסטינים, אני שאלתי את עצמי לפעמים בדיוק את השאלה הזאת. מה בעצם אתם רוצים? קודם כל, נא לדעת, רוב הערבים ביהודה, שומרון, בקעת הירדן, הם גדלו תחת שלטון ישראלי. זאת אומרת, הם מכירים את הישראלים ואת העברית יותר טוב מה שאנחנו מכירים אותם. דבר שני, יש פה שאלה לכאורה פשוטה, והיא, מה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים שלום? הישראלים שהם אומרים שלום, מה אנחנו מתכוונים, אתה יודע? אני לא יודע, כי אני לא... לא, אבל שאתה אומר בכל זאת, אתה מדמיין, אתה מפנטז לך שלום. אתה אומר שני דברים. אחד, ביטחון מלא. הרגשת ביטחון, לא רק ביטחון במובן של כמה יורים וזה, ביטחון. לא זורקים אליך אבנים, לא קוראים לך בלאדי ג'ו וזה. ודבר שני, חופש תנועה. ישראלים אוהבים לנסוע, לא סתם חלומות השלום, זה ניסה לנגב חומוס בדמשק. מה... למה חומוס בדמשק? יש מקומות לא פחות טובים. יש בתל אביב. בקיצור, זה השלום הישראלי. השלום הפלסטיני הוא בנוי אחרת לגמרי. הוא אומר אחד, גם הם אומרים הרי סלאם וכו'. הוא בנוי אחד, עופו לנו מהעיניים, don't rule us. אבל אל תתרחקו רחוק מדי. כולם מדברים על פיתוח עזה. מה פיתוח עזה? שמעון פרס בשיחות היה אומר, סינגפור, אז ערפאת למד את זה מהר מאוד, היה אומר, סינגפוריה, סינגפוריה. ואיזה סינגפור? מה יש שם? הם לא יכולים לחיות לבד כלכלית, לא הם ולא יהודה ושומרון, לא מסוגלים לחיות לבד כלכלית. ממה? מה, אין שם שום דבר. לא, כי הם פשוטים, בסדר, רמת חיים נמוכה וכו', אבל הם לא יכולים בלעדינו. אז הם אומרים, don't rule us, אבל, והכי העיקר מחסומים. אתה יודע, יש אפילו ילדים קטנים שנולדו במחסום, קוראים למחסום. כן. וזה דבר אחד. ודבר שני, רמת חיים שונה לגמרי. ושתשאל אותם מה זה רמת חיים שונה, יגידו כמו אתם. כמו אתם הישראלים. זה רמת חיים שאנחנו רוצים. עכשיו, כשזה לא קורה... במקום להילחם בנו תייצרו. כשזה לא קורה, אנחנו מיד אומרים, זה נקרא שלום עם הטרור הזה וכו'. והם אומרים, זה נקרא שלום, אתם ממשיכים וכו'. ואין להם את המנהיגות שתעשה את המעשה ותהפוך. אין להם את המנהיגות הזאת. אני אמרתי את זה לברק, שהוא נסע לקמפ דיוויד. אמרתי, אתה באמת חושב שיש פלסטיני שיחתום לך על הסכם end of conflict, no more claims, באמת, קץ הסכסוך, אין יותר תביעות, באמת אתה חושב על ירושלים? מה ענה לך על זה? הוא שאל אותי מה האלטרנטיבה, אמרתי האלטרנטיבה היא לעשות מהלך חד צדדי, אבל שהוא טוב לנו ושהוא גם בדיעבד טוב להם, והוא אמר, אם אני לא אלך עם הכל או לא כלום, אז לא יאמינו לי שזאת התוכנית, והראשונים שהתקעו לו סכין בגב, הוא אומר, אתה יודע מי יהיו? יהיו החבר'ה מהמפלגה שלי, בזה הוא צדק. ברור, המפלגה שלו ידועה בסכינאות. כן. ולכן, כרגע, כל הסיפור עם זה שהפלסטינים נשארו מאחור. They were left behind, כמו שקוראים. אחד אמר לי לפני כמה שנים, ג'נרל דיין, נהיינו הערבים של היהודים. סליחה, היהודים של הערבים נהיינו, הוא אומר. זאת אומרת, מבטיחים לנו כסף, אומרים ככה, זה לא מתכוונים, ובעצם אין להם כבר סבלנות אלינו, וזה נכון, בגלל שהם הפכו את תהליך השלום לתהליך עליו השלום. זה יוצא אפילו טוב באנגלית, the rest in peace process.
זאת אומרת, אין להם היום את זה, ולכן במצב הכאוטי הזה, הם רוצים דברים יותר טובים, הם רוצים, אבל שיש להם את הברירה, אז הם אומרים, רגע, אבו מאזן לא שווה ולא הלך כלום, מי באמת דואג לנו? החמאס. עכשיו, הם לא חושבים שהחמאס דואג להם במובן שהכל יפרח וזה, אבל הוא רב את ריבנו, אנחנו המסכנים, והם לא, אין להם אפילו את הכוח להתקוממות. דרך אגב, האינתיפאדות קרו בזמן שהמצב הכלכלי היה טוב, לא שהוא היה רע. בגלל שכשהמצב הכלכלי רע, אז כל אחד דואג למשפחה שלו. שמע עוזי, אני אגיד לך משהו, אפתיע אותך. מבחינתי, בוא נגדיר את זה, מבחינתי, לא קיבלתי מענה שאני עכשיו הולך הביתה, ואני אומר לעצמי, וואלה, אני מבין יותר טוב את תושבי יהודה ושומרון הערבים. למה הם רוצים לייבא את הדבר הזה שנקרא חמאס? כשהם רואים את החיים, אני שאלתי שאלה שבאה מתוך החיים, ומבחינתי מסוימת, מבחינה מסוימת אפילו השאלה יותר חריפה, כי אתה אומר שהאינתיפאדות באו לעולם כשהיה מצב כלכלי טוב, וכיוון שמצבם הכלכלי הרבה יותר טוב מתושבי עזה, למה אתם רוצים לייבא את זה לכם? ואני אדפרס אותך במשפט אחד עוד יותר. השנאה ליהודים היא כל כך גדולה, למשל עכשיו היה איזה משאל, 71% אמרו שטוב מאוד שהרגו את שני הילדים האלה, את שני הבנים בחווארה. יגל והלל, השם יקום דמם. וזה 71% אמרו רק על האירוע הספציפי הזה. מה שקורה זה שאצלם, ובמידה מסוימת, גם אצל חלק מערביי ישראל, השנאה ליהודים היא באמת אנטישמיות. זאת אומרת, היא לא רק ריב על קרקע או ריב על זה. אני לאחרונה שיניתי את דעתי בעניין הזה, שבעבר התנגדתי מאוד מאוד להגדרת שנאתם אלינו כאנטישמיות, ואני דרך שיחות עם כמה, הגעתי למסקנה שזה באמת מושתת על אנטישמיות, אבל אני רוצה להוסיף לה עוד מילה, נאו-אנטישמיות. נכון. כי זה לא מה שהיה באנטישמיות הקלאסית. אבל זה לא ריב על קרקע ועל טריטוריה וכו'. זה גם, כמובן, אבל יש בו יסוד, לצערי, ממש אנטישמי. הם לא היו נוהגים כך כלפי אנשים אחרים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. דווקא הנאו-אנטישמיות הזאת, שהיא נמצאת וחיה בתוך האסלאם, אני רוצה לבדל פה בין הסוני לבין השיעי. לא שהסוני תמיד היה כזה צדיק גדול, אבל יש יסודות אנטי-אנטישמיים קלאסיים בתוך העולם של האסלאם. יש בתוך התרבות, בתוך הדת. אנטי-אנטישמים או אנטישמים? אנטי-אנטישמים. זה נכון, אבל לא זה מה ש... אבל האנטישמיות באה מתוך העולם הדתי בסופו של דבר. לא זה מה שהם בחרו, וזה נכון, ואנחנו צריכים להיזהר. אחד, לא לעשות מזה מלחמת דת, זה דבר לא טוב, גם אם זה נכון. ודבר שני, לא להיקלע בשום אופן לאש הצולבת בין השיעה לסונה. עוזי דיין, שמע, אני מודה לך מאוד על השיחה המתגלגלת היום, ושהגענו לאיזשהן פינות שלא תוכננו, לא על ידי ולא על ידך. אתה רוצה להוסיף משהו? זה הדיאלוג. אני פעם הבנתי שבכלל בדיאלוגים אחד, אתה קודם כל לומד על הנושא. דבר שני, אתה לומד על הצד השני, אבל אתה לא פחות לומד על עצמך בדיאלוגים. למדת דברים חדשים על עצמך היום בשיחה? למדתי, כן, לא, לקחתי דבר אחד שלא הכרתי אותו. והוא? בעיקר מה שאמרת לגבי הכל או לא כלום. כלומר, מה היסודות הבסיסיים. טוב, עוזי דיין, זהו זה. אני מודה לך מאוד על השיחה הזו. מודיעך הודעה שלא הודעתי לך, אני חושב, בעבר. נהניתי מאוד בשיחה בינינו. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. אני מודה לכם ומזמין אתכם לצפות בנו או דרך האתר שלנו, או דרך היוטיוב, ותהיו מנויים. ייטב לכל העולם, ואפילו עוזי ישמח מאוד מאוד. אתה תשמח, נכון? ברצון. מאוד. תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.